כתוב ועשו להם ציצית. אנחנו בעזרת השם נספר מעשה נורא והיום, וכמה חשוב לשים אדם ישים עליו ציצית, כמה הציצית שומרת ומרינה על האדם. מספר הגאון הגדול רבי יצחק זילברשטיין שליטה בספרו עלינו לשבח, על איזה אברך תלמיד חכם שלא עלינו ולא עליכם ולא על אף אחד מעם ישראל חלה במחלה, והוא היה צריך לקבל טיפולים. והנה כשהוא הגיע לבית החולים, הגיע למחלקה, אז האחות אמרה לו, הוא בשביל לקבל את הטיפולים צריך ללבוש בגדים סטרילים. אז הוא הוריד את הבגדים, לבש את הבגדים, והביא ציצית שלו, כמובן שניקה אותה על פי כל הכללים שצריך להיות, ורצה להיות עם הציצית. האחות הזאת אמרה לה, אני מצטערת, אתה לא יכול להיכנס ולעשות את הטיפול הכימותרפי, אני מבקש ממך מחילה, אי אפשר. אבל הבחור הזה היה עקשן ואיתן בדעתו, סירב להוציא את הציצית, לא מוכן, אמר אני בנו של בורא עולם שקודשה בריחו, לא מעניין אותי, אני לא מוריד את הציצית. המתין מחוץ למחלקה, כעבור 3 שעות במקום חלף אחד מבחירי הרופאים במחלקה, שאל את אותו הבחור ישיבה הזה, אמר לו, תגיד לו, מה אתה עושה כאן? למה באת? למה אתה ממתין? אז הבחור הזה שט בפניו, אמר לו, אדוני הדוקטור, אני באתי לעשות טיפול, ואני על הציצית שלי לא מוכן לוותר, לא מעניין אותי. טוב, הרופא אמר, אני בודק את זה. אחרי שעה שקלה, הוא יצא משם, נרגש, ושערה על פניו של הרופא הייתה ניכרת, כן? שאל אותו הבחור הזה, אמר לו, דוקטור, מה אתה כל כך נסער, מה קרה? אמר לו, תיכנס למחלקה, תקבל את הטיפול, דיברתי עם האחות, הכל בסדר. אחר כך יספר לך למה אני התרגשתי. הבחור נכנס, נגמר הטיפול, ניגש אליו הרופא, כשהוא בו דמעות בעיניו, אמר לו, אני יהודי שלא שומר תורה ומצוות. אני לא שומר מצוות, אבל הפעם זכיתי לראות כיצד אלוקים שומר על שומרי מצוותיו. כן? כשנכנסתי למחלקה, כדי לשכנע את האחות הזאת, שתיתן לך את הטיפול, אומר, נדהמתי איזה טיפול האחות הזאת רצתה לעשות לך, בטעות, בשגגה, לא בכוונה. הוא בכלל לא מתאים הטיפול הזה. אומר, אם היית עושה את הטיפול הזה, המצב שלך יכולת להידרדר ולמות. במהירות. והרופא אמר, כמובן שהיא לא עשתה את זה בכוונה, זה היה בשגגה, אבל אם לא היית מתעקש ועומד על סף רצונך להישאר עם הציצית עליך, והטיפול היה מתבצע, מי יודע, אולי כמה שעות היית מת. ובגלל שסירבת לקבל את הטיפול, נמנע ממך אסון נורא. לכן מה שמעניין במעשה הזה, לראות את ההשגחה של בורא עולם, איך הוא שומר על כל יהודי ויהודי. אדם ששומר, כתוב, שליחי מצווה לא ניזוקו. אדם נלחם על מצווה מסוימת, לא יקרה לו שום דבר. הוא נלחם לשים את הציצית עליו. אז תראו לך, ולא רק זו, שמצוות ציצית שקולה כנגד תרי"ג מצוות, כאילו קיים את כל המצוות כולן, כל רגע ורגע. יש לך השגחה, שכפ"ץ עליך. כמה אדם צריך לשבור על עצמו. היה איזה יהודי אחד שהוא עבד עם דיסק, והדיסק עף, והוא נתפס לו בתוך הציצית. הציצית הצילה אותו, אם לא הציצית, עוד כמה סנטימטרים הוא היה מת. קרא לו את החולצה, והדיסק נתפס בתוך
ציצית, ומנע ממנו אסון מוות. אז תראו מה זה אדם ששם ציצית עליו, כמה הוא שומר על עצמו, כמה התורה שומרת ומגינה עלינו, כל מצווה ומצווה, לא סתם התורה אומרת, ועשו להם ציצית, מצוות ציצית, לא סתם התורה אומרת את זה, לא סתם בורא עולם נותן לנו מצוות, שנקיים אותם, כדי שנקיים אותם, למה? לטובתנו הדבר. הנה זה הגנה, אנחנו רואים מכאן שתי מעשיות הבאתי לכם מוריי ורבותיי, כמה חשוב לקיים את המצוות. התורה היא ספר חוקים, ספר הוראות, יצרן ברורות, כיצד לנהוג. התורה זה לא כיסא נוח, מה שבא לי אני מקיים, מה שלא בא לי אני לא מקיים. תורה היא במצווה עלינו לקיים. אחד יגיד בתמרור עצור, אני עוצר, אבל כשיש אור אדום אני נוסע. מה זה הדבר הזה? אין כזה מושג. יש חוקים בכביש, צריך לציית, מי שלא מציית נענש. זה דבר אצל בורא עולם, יש שכר ויש עונש. אי אפשר כל אחד יעלה על רוחו יעשה, אין כזה מושג. לכן אנחנו צריכים להבין את זה, שכל דבר ודבר צריך להיות שקול ומדוד בעבודת השם. חזרנו השם על דבר כבוד שמו, שנזכה להיות עבדי השם אמיתיים, לעשות רצונו ולעובדו בלבב שלם, אמן ואמן.